שלום לכם. אנחנו במפגש השלישי בתוכנית ההמשך שלנו, לא רק פרשת השבוע. מוזיאון ישראל מארח את בית אביחי לסדרת מפגשים על ספר במדבר. השיחה שלנו היום תהיה מוארת עם אביגדור שנן, פרופסור לספרות האגדה והיועץ האקדמי של בית אביחי, ועם ליהי ספיר, עוצרת בחירה לחינוך מוזיאלי באגף הנוער והחינוך לאומנות. יהיה מעניין. איזה יופי. מדהים, אה? שלום. לפני שבועיים פתחנו בסוג ספר במדבר, דיברנו על המדבר, שבוע שעבר עסקנו ביין, והיום אנחנו ליד יצירה מפוארת והנושא יהיה אור. פרשת בהעלותך, פרשה השלישית בספר במדבר כאמור, עוסקת בהרבה מאוד נושאים. יכולנו להרצות 12 שנים רק על הפרשה הזו. היא פותחת בעניין הזכרת המנורה שהייתה במשכן, וממשיכה בענייני קורבנות, דיני פסח שני, למי שלא חגג פסח בזמנו יכול לחגוג חודש מאוחר יותר, הליכה במדבר, סיפור ירידת הסלב, מינוי 70 זקנים כמועצת חכמים בצידו של משה, טרודיית מרים ואהרון על כך שמשה נשא אישה כושית, צרעתה של מרים, תפילת משה למען מרים, נושאים רבים. בחרנו כאמור באור, ואלה פסוקי הפתיחה. אגב, כל הפסוקים והציטוטים שאנחנו מצטטים כאן יופיעו באתר של המפגשים האלה בבית אביחי. וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואמרת אליו, בעלותך את הנרות אל מול פני המנורה יאירו 7 הנרות. ויעש כן אהרון אל מול פני המנורה העלה נרותיה כאשר ציווה השם את משה. וזה מעשה המנורה, מקשה זהב עד יריחה עד פרחה, מקשה היא כמראה אשר הראה השם את משה, כן עשה את המנורה. ויש מידע רב על המנורה גם בספרים שמות ובויקרא, וגם עד היום הזה נר התמיד בבית הכנסת, שהוא מעין סמל לנרות שהוארו במשכן יומם ולילה. שאלה גדולה, אלוהים זקוק לאור? האם הוא זקוק לאור? שאלה עוד יותר גדולה, בתחום הארצי יותר, האם אומנות זקוקה לאור? איך אנחנו ניצור אומנות ואיך נראה אומנות ללא אור? ואולי אפילו עוד יותר מעניין, מה מקומו של החושך. להתבונן בציור של רמברנדט, הרבה פעמים יותר מרתק להתבונן על איך הוא מצייר חושך מאשר איך הוא מצייר אור, ומה המשמעות של האור ומה המשמעות הסימבולית של החושך. נדבר על זה עוד מעט. את אומרת לי כך שחושך זה לא רק היעדר אור, חושך זה ממשות עצמאית ולא רק היעדר אור. אפלטון אמר שהאור הוא הצל של האל. הבנתי. מול אפלטון אנחנו לא נתווכח כמובן. בכל מקרה, על השאלה ששאלנו, מה תפקיד האור במשכן, נותנים חז"ל במקורות שלהם 2 תשובות. הראשונה קובעת שזה בסך הכל עניין של הכרה טובה. בסך הכל מסופר שם בצורה מאוד נחמדה על כך שכאשר ילד נולד, שמחה גדולה מאוד להורים, ההורים משקיעים בברית, בטיפוחו, בגידולו, ילד זו השקעה. בשלב מסוים, מספר המדרש, הילד מתחיל להחזיר להורים. זה כאשר הוא מתחיל לדבר, יכול לגלות ביטויי חיבה כלפיהם. כלומר, היחסים בין אלוהים לבין עמו זה יחסי הורים וילד. כלומר, בשלב מסוים, עד גיל מסוים, וכולנו הורים, עושים הרבה למען הילד שאינו יכול להחזיר טובה תמורת זאת. ובשלב מסוים כלשהו, שילד גדל ומתפתח, גם הילדה כמובן, הם מתחילים להחזיר להורים תמורת ההשקעה בהם. כך אומר המדרש יחסי אלוהים ועמו, יחסי אב וצאצאיו. בהתחלה הוא מגדל אותם, מטפל בהם, והדוגמאות הן ממה שקרה במדבר. במדבר אלוהים האכיל את עם ישראל, סלב ומן. עם ישראל לכן מקריב קורבנות. קורבן זה לא משום שהאל זקוק לאוכל, זו תפיסה פגנית. הקורבן זה הכרת טובה של הצעיר להורה על מה שעשה איתו. וכשם שאלוהים האיר לעם ישראל כאשר הלכו במדבר, ועמוד האש ועמוד הענן, עמוד האש ועמוד הענן שהלכו לפני עם ישראל, אז הדלקת המנורות במשכן היא רק הבעת טובה על האור שאנחנו זכינו לו, אומר המדרש, ואלוהים חס ושלום, לא יעלה בדעתנו שזקוק לאור. זו תפיסה פגנית שהאלים חשוכים וצריכים את התאורה שלהם, אבל לא במסורת היהודית. התשובה השנייה מדברת על עניין גאולה, ולזה, אם תרצי, נדחה מאוחר הרבה יותר. חשבנו שנדבר על האור בכמה ביטויים שלו, אור העבר, אור ההווה, על כל צורותיו, ואור העתיד. אור ההווה הפיזי והמטאפיזי בכל הדרכים שאפשר לדבר עליהם, אורים, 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 כי יש אורים רבים. בכל מקום, אם נדבר על אור העבר במסורת היהודית, יש שאלה גדולה שעולה לכל מי שקורא את ספר בראשית.
לכאורה, רק ביום הרביעי נאמר שאלוהים קבע את השמש, הירח וכוכבים. כלומר, האור שאנחנו נהנים ממנו הוא הבריאה של יום הרביעי. אבל ביום ראשון כבר נאמר ויהי אור, וביום השני נבראו דברים, ביום השלישי נבראו דברים. מה היה טבעו של אותו אור שהיה ביקום לפני שנבראו הכוכבים, השמש והירח? מסתבר שכאן חז"ל עוסקים בשאלה ומדברים על אור שונה לחלוטין, כנראה עניין מיסטי שאני, טיפוס כל כך לא מיסטי, לא יכול להבין אותו הטוב מכל אטומו. מכל מקום המדרש אומר שרבי שמעון בן יהוצדק, אחד החכמים, שאל את רבי שמואל בר נחמן את השאלה הבאה. שמעתי עליך שאתה בעל אגדה. מהיכן נברא האור? כלומר, האור הראשון. שמעתי עליך שאתה בעל אגדה, זה בעצם אומר, אתה המומחה. יש שמועות שאתה, רבי שמואל בר נחמן, יודע יותר מכל אחד אחר, לא ענייני הלכה, אלא ענייני אגדה. שמעתי עליך שאתה יודע מהיכן נברא האור הקדום, אור של הימים הראשונים. אמר לו רבי שמואל, מלמד שהתעטף הקדוש ברוך הוא באור כסלמה, היינו עטוף באור, ומהאור הזה נברא האור הראשוני, האור הזה שהאיר את העולם עד היום הרביעי. אבל הוא אמר לו את זה בלחישה, כלומר באוזן. אמר לו, רגע, זה מקרא מפורש, יש פסוק. נאמר במפורש שאלוהים עוטה אור כסלמה. למה אתה אומר לי את זה בלחישה? מה הסוד הגדול שאתה לא מוכן לומר את זה ברבים? אמר לו, כמו שאמרו לי בלחישה, אני מלמד בלחישה. כלומר, זה מסוג הדברים שמותר להביא רק לבודדים, רק מי שמתעורר על השאלה הגדולה הזאת. ומי שקורא את ספר התורה ולא, השאלה לא מטרידה אותו, אינו צריך לדעת. ואז אומר רבי ברכיה, אילולי רבי יצחק לא דרש ברבים את המסורת הזאת, אסור היה לומר אותה. כלומר, היא צריכה להישאר מסורת סודית, מיסטית, שאיש לא יעסוק בה, אלא בודדים, וגם זה בלחישה. איזה אור מופלא. אז אותו אור שנברא ביום הראשון, מה קרה איתו בדיוק? לפי המסורת, אפשר לספר לא בלחישה, בניגוד לרבי יצחק, שהקדוש ברוך הוא, האור הראשון שהוא ברא הוא אור בלתי רגיל, שקשה לי כמי שאיננו מיסטיקאי ולא אסטרופיזיקאי ולא פיזיקאי להבין מה הכוונה. זה אור שבעזרתו אדם יכול היה לראות עד כל סוף היקום, כלומר הוא לא היה מוגבל במהירות הזרימה שלו, וגם את כל ההיסטוריה. כלומר זה אור שגם בממד הזמן וגם בממד החלל היה אינסופי. אבל כיוון שהקדוש ברוך הוא הסתכל באור הזה וראה שעתידים לבוא דורות מקולקלים. זה דור המבול שחטא ונענש בהשמדה, דור הפלגה, דור מגדל בבל שחטא והושמד. לכן, כיוון שהוא ראה שרשעים עתידים יום אחד להשתמש באור הזה, ומי יודע איזה תוצאות רעות תהיינה להסתכלות של רשע באור בעל כוח שכזה, הוא גנז את האור, העלים אותו, ובמקומו בא האור של יום רביעי, שהוא האור הרגיל לנו, שמש, ירח וכוכבים. ומה קרה לאותו אור גנוז? אומר המדרש, כמו אב ששומר מתנה לבן. הבן אולי לא נולד, אבל אב כבר שומר לבנו מתנה, ושבן ייוולד גם יקבל את המתנה היפה. ובמקרה הזה הנמשל זה הצדיקים לעתיד לבוא. לעתיד לבוא בגן עדן, שישבו הצדיקים, ישתו יין המשומר, יאכלו בבשר הלוויתן, וייהנו מכל טוב, אז שוב יחזור האור הזה, והאור לעתיד לבוא יהיה אור מבהיק, שאין כדוגמתו לא במישור הזמן ולא במישור המקום. תאר לך אמנים שצריכים לתת נוכחות פלסטית לאור. אותה מהות חמקמקה, אינסופית, מהו הצבע של האור? איך מתארים אור? ובתוך העולם הזה של האור, שיש כל כך הרבה משמעויות סמליות שבמהלך השנים נוצקו בדרך כלל במשמעות חיובית, כן? טוב האור בהקשרים טובים, האור הסמלי יכול להיות מאוד מאוד רוחני, באמת לתאר את הנשגב. שמור לצדיקים, האור הגנוז, אבל הרבה מאוד אמנים התגרו את עצמם, איך אני יכול באמצעות צבע ומכחול, או שיש או ברונזה, באמצעות חומר, באמצעות התרבות החזותית, להעביר מהות של אור. האור, זה שנבנה ביום הרביעי, זה שמטלצל גם, הארצי. יש הרבה מאוד פתרונות לאורך האומנות, בעיקר אולי המוכרים ביותר אל האימפרסיוניסטים, שלמדו איך לפרק את האור למרכיבים הצבעוניים שלו, הסתמכו באמת על המדע, על ניוטון או על גתה או איינשטיין, ובאמת יצרו קשר, כמו שאפשר לראות מאחורינו, בין גלי האור, אורכי גל האור מהאינפרה אדום לאולטרה סגול, לצבע. למעשה, א' ב', החומרי גלם של האומנות הם צבע, וצבע נצפה על ידי האדם בפעולה של אור, של החזרת קרני האור. הלבן, אתה לובש חולצה לבנה היום, בעצם אתה מקרין את כל צבעי הקשת שמאחוריך אל הצופים שלנו. אני לא ידעתי. בבקשה, ואני, כהיפוך שלך, לובשת שחור,
מבחינה מדעית, אם אני ככה בפרפרזה מאוד קיצונית, מאוד שטחית, בולע את כל קרני האור. אם הייתי לובשת חולצה אדומה, הפיגמנט של החולצה שלי היה בולע את כל הקרניים, אבל מחזיר רק את אורך הגל של האור שנראה בעין אדום. זאת אומרת, אומנים יכלו להסתמך על כל מיני מחקרים מדעיים כדי להבין איך העין רואה, ולפעול בהתחשבות של דרכי הראייה והייצוג כדי לייצג אור מבחינה מדעית. זה גם לא פשוט, ויש גאונים שעושים את זה יותר טוב ופחות טוב, אבל בוודאי ובוודאי הרבה יותר מאתגר, האור הזה שאתה מתאר, זיו השכינה, אור שמור לצדיקים, אור ללא צל, אור שאולי נמצא שם רק במשכן, וגם כאן יש הרבה מאוד ניסיונות מעניינים שאנחנו נשתף בכמה דוגמאות, איך אומנים ניסו לתת את הטעימה, אם לא להיות בין הצדיקים, של הנשגב, של הרוחני, של השמימי. איזושהי חוויה לצופה שתיקח אותו מאוד מאוד למעלה עד כמה שניתן. אבל החומרי גלם הם קונקרטיים, זה אומנות. אומנות זה משהו מאוד מאוד ארצי, מאוד מאוד גשמי, אבל יכול להקפיץ לרוחני. הדוגמה אולי הכי טובה כאן במוזיאון ישראל בעיניי היא באמת פינה הכי צדדית ונסתרת שבחר בה ג'יימס טורל, יליד 43, נולד בלוס אנג'לס, חי, פועל עדיין, שהוזמן למוזיאון ליצור את אחד מהחדרי אור שלו. הוא צייר? איך הוא מוגדר? הוא הכל. מיצביסט? הוא רב תחומי, הוא בכלל איש אשכולות. הוא למד פסיכולוגיה, אסטרונומיה, מתמטיקה, יש לו תואר שני באומנות, בקיא מאוד בזן והמזרח הרחוק, הוא מין איש אשכולות. בגיל 16 כבר היה לו רישיון טייס, הוא חווה שמיים של מעלה ושמיים של מטה, הוא הרהר בהיותו איש רוח בכל מיני פעולות שהוא עשה למען הצבא האמריקאי של מחקר, של אוריינטציה במרחב, איך אדם מרגיש במרחב כשהלמעלה והלמטה מתערבבים. כל זה ככה הוליד באומנות שלו, אומנות שמתעסקת, ואנחנו תכף נראה, בפורמט שהוא לא ציור, הוא לא פסל, הוא לא אדריכלות, הוא הכל ביחד. ובעצם אם יש אומנים, הזכרנו את האימפרסיוניסטים, אם נגיד קלוד מונה משתמש בצבע שמן על בד כדי לפרק את האור למרכיבים הצבעוניים שלו, זה עם הצל, שאגב אצל האימפרסיוניסטים הוא סגול וכחול ולא שחור, אז ג'יימס טורל יצליח ליצור לנו יצירת אומנות שאין לה צל, שלוקחת אותנו קרוב עד כמה שניתן, כן, נשאיר את זה לצדיקים, לאורה של השכינה, של זיו השכינה הזה, ביצירת אומנות שנמצאת בשולי גן הפסלים, שם הוא מצא איזשהו מתחם, שבו הוא חפר ויצר את היצירה שאני רוצה לשתף אותך ואת הצופים ולהראות לכם אותה ונודד אנשים ללכת למרחקים בתור גן הפסלים כדי לחפש אותה. ממש חוויה רוחנית גבוהה. בוא נראה. השחר עולה על מוזיאון ישראל, והנה בתוך הטבע הפראי הזה של גן האומנות מתגלה קובייה לבנה. מונומנטלית, מינימליסטית ומדויקת. מהי? פסל? מבנה? קוביית הפתעה? סקרנים נרד בשביל המקיף אותה ונחפש כניסה כלשהי לתוכה. נצעד במורד השביל, נחוש ברגלינו את החצץ, את האדמה, עד שנגיע למעבר צר, מעין מנהרה אדריכלית המזכירה כניסה לפירמידה, מקדש כלשהו, מעבר שלוקח אותנו בין עולמות, בין חוץ לפנים. ואז נגלית לעינינו פיסת שמיים, ריבוע של אור. זה ציור? זה סרט? האם זה חלון? הוא אטום? הוא שקוף? בשולי המרחב הריק ניתן לראות ספסלים, שמשענתם מוטט לאחור, מזמינים אותנו לשבת עם המבט למעלה, לראות את האור. עתה הסרט מואץ, יום שלם מקובץ לדקה בעריכה, בה ניתן לראות את שינויי האור. הן זה שנצפה מהחלון בתקרה, והן האור הפנימי בתוך החלל הנזירי הזה. היטל אור מטייל בתוך החדר שהופך לאיזה מין גלריה. הנה קוביית האור על הרצפה, בשעה 12 בצהריים היא תהיה בדיוק באמצע, כמו איזה מין שעון חול היא משוטטת לה בין הקירות הלבנים. למעשה כל
הקוביית אור הפנימית הזו היא כמו בד של צייר שמצייר באור ולא בצבע. הזמן מזריחה לשקיעה בא לידי ביטוי, ואז בשעת דמדומים ג'יימס טורל הכניס גופי תאורה מלאכותיים בתוך המבנה שנדלקים ויוצרים מפגש מאוד מאוד מעניין בין האור הפנימי שהוא אור מלאכותי, הוא האור הארצי, הוא אור שהאדם יצר, והאור שבוקע מבעד לפתח לשמיים הוא כבר האור אולי קצת טיפה זה ששמור לצדיקים, האור של גרמי השמיים, האור הטבעי. אנחנו יוצאים מתוך המבנה האדריכלי הזה החוצה חזרה, דרך שביל החצץ, פוגשים את הקובייה הלבנה שראינו ברדתנו לשם, שהיא בעצם הצד האחורי של הציור, מבנה פסל הזה. גם עליה אפשר לראות את הצל שמטיל אותו אור, אותה שמש של היום הרביעי של העלים בתוך גן האומנות. מומלץ אביגדור, בן 40, לרדת לשם עם כוס יין, לא נספר לשומרים. המקום הרומנטי והמיסטי ביותר לדעתי במוזיאון ישראל, תראה איך ג'יימס טורל הצליח לקחת ולעשות שימוש באור הטבעי, אור הבריאה, ורק למסגר אותו, פשוט לעשות לו פריימינג. כשיושבים שם, אנשים ממש תוהים, יש תקרה, אין תקרה, אני לא אגלה את הסוד. צריכו ללכת לשם ולחוות את זה. מה שקורה בין 40 זה שאתה חווה גם את האור יום וגם את אור הלילה, יהיה איזה מין כחול עמוק, שהוא גם פעולה מאוד מאוד מוקפדת ומובנית, שג'יימס טורל חקר איך העין רואה ואיך האור הפנימי המלאכותי, הארצי נקרא לו, שהוא העיר לנו את החדר, משפיע על האופן שבו אנחנו רואים את האור, הכל כך מופשט הזה. תוך הסתכלות בסרט, אני אלך כעת לראות את הדברים, תורה לי שאלה, הוא עשה דברים דומים במקומות אחרים בעולם, או זה ייחודי? לגמרי. יש כ100 מבנים כאלה, במקומות שונים בעולם. בכל מקום הוא מתאים את החומרים למדינה שבה הוא עושה את הסקייליין הזה. אצלנו זה אבן חברונית, ממש אבן מקומית. אני הייתי ביפן בחדר כזה, זה עשוי מאבן גרנית. במומה בניו יורק, במוזיאון לאמנות מודרנית, זה עשוי מפרקט מעץ. זאת אומרת, המבנה הזה הוא מתכתב וקשוב לטופוגרפיה המקומית, כדי באמת לקחת מלמטה ללמעלה. אתה יושב שם, אתה חווה חוויה שיכולה בסופו של דבר להזכיר תפילה. הוא קורא לעבודה הזו, החלל הרואה, היא מ-1992, שבעצם בסופו של דבר הוא מזמין אותך למסע מבפנים, החוצה, חזרה פנימה, לעצמך, לתוך הנפש פנימה, משהו מעגלי כזה. אני לא מומחה גדול באמנות, אבל נדמה לי קראתי באחד המקומות שציירים שעלו לארץ מאירופה התקשו מאוד עם האור של הארץ. עם האור, או הירושלמי, או המדינה, או הארץ, או הירושלמי. תיכוני, אז זה נכון? האור שלנו שונה מהאור, אף לא שמתי לב, הייתי למעלה מ-30 ארצות בעולם, ואף פעם לא עלה בדעתי לראות שהאור שם נראה אחרת. בוודאי, בוודאי. זה בעיני הרואה, או זה באמת אובייקטיבי? זה באמת אובייקטיבית. אנחנו מדינת סביב הים התיכון, המים למשל מאוד משפיעים על רפלקציה של אור, ואכן עכשיו למשל יש עבודה מוצגת כאן למעלה של מתן בן כנען, של קבוצה של אנשים בתיאור אור מאוד יוקד, מאוד חזק, אבל אם הזכרת את האמנים שעלו מאירופה, מהאור הצפוני, מה שנקרא אור חורפי, אל ארץ השמש, בוודאי ובוודאי זה השפיע על כל פלטת הצבעים שלהם ועל כל צורת העבודה שלהם. והם התקשו להתרגל לאור הישראלי? חלק קיבלו את זה בעבר, ראובן רובין שר שיר הלל לאור הארץ-ישראלי. לא חושבת שהתקשו, יותר התקשו עם האור החורפי הצפוני. הקושי לציירים הוא באמת, כשהם בונים את הסטודיו שלהם, הם בדרך כלל יפנו את החלון אל הצפון כדי לקבל אור שהוא עדין יותר. אור אז יוצר קונטרסטים מאוד חזקים בין אור וצל בדימויים שהם מציירים, וזה מאבד את כל הניואנסים. הוא חריף מדי. אבל היום אפשר לשלוט, אתה יודע, באמצעים טכנולוגיים ובתאורות שונות, באור שאתה מציב על המודל שאותו אתה מצייר. אוקיי, אז בואי נעבור לאור מסוג אחר. אחרי כל אורים, נדבר על האור של ההווה. האור שכולנו דרך זו ודרך אחרת חווים אותו. לאור הזה יש ודאי שני ממדים. קודם כל, האור הפיזי. יש לו, נגדיר אותו, כולם יודעים מה הוא גם לא יודע להגדיר אותו. אור השמש שנרצה, כניגוד לחושך, ללילה וכיוצא בזה, והוא לפחות באחד המקורות שלנו, ספר קהלת, סימן לחיים.
מי שרואה את האור הוא חי, ומי שאינו יכול לראות את האור הוא כבר איננו חי. ובהרבה מקומות במגילת קהלת, שהיא די פסימית מהרבה מאוד בחינות, ואוהבת מאוד מאוד את החיים, ומצטערת על כך שאדם צריך לעזוב את העולם, כי מגילת קהלת נכתבה בידי אדם מבוגר, בסוף ימיו, מתוך מודעות שימיו הולכים וקלים, אז בכל מקום שנזכר שם אור או נזכר שמש, זה בעצם מיתונימיה או תחליף לעניין של הזכרת חיים. ואחד המשפטים המאוד ידועים בקהלת זה, מתוק האור וטוב לעיניים לראות את השמש. כלומר, ראיית השמש זה דבר מתוק, הוא לוקח משהו מתחום החושים, התחום הפיזי, ומעביר אותו לתחום אחר. כן, זה פה ערבוב בין כמה חושים. האור מתוק וטוב לעיניים לראות את השמש, כי אם שנים הרבה יחיה האדם, וכולם ישמח. מדוע? יזכור את ימי החושך, כי הרבה יהיו כל שבא הבל. החושך שהוא נקודו של האור, בשביל קהלת, הוא סימן של חיים. גם מקום אחר הוא אומר, שהוא מדבר על הנפל. אם יוליד איש 100, אפילו יחיה 100, ושנים רבות יחיה, ורב שיהיה ימי חייו, יחיה כמה שיחיה, ונפשו לא תשבע מן הטובה. אמרתי, טוב ממנו הנפל. הנפל עדיף. מדוע? כי הנפל בא בהבל, כי בהבל בא, ובחושך ילך, ובחושך שמו יחוסה, גם שמש לא ראה. הנפל לא ראה שמש, כלומר לא חי. האור הזה בשביל קהלת, זה סימן לחיים, ואני מתאר לעצמי שכולם יסכימו, שבלא אור לא יכול להיות חיים. גם אני מניח שגם הצמחים לא היו מתקיימים, וגם בני אדם. קשה לי להבין איך יש בתחתיות האוקיינוס בעלי חיים שחיים בחושך מוחלט. לא כך ברור לי, אבל זה נשאיר שאלה לביולוגים ימיים, יש המון שאלות שיש לי על האור. אז זה נאמר האור של ההווה, האור הפיזי. הרבה יותר מעניין אותי בתור איש עוסק במדרשים, זה האור המטאפיזי במציאות. היינו אור שמאיר פניו של אדם. למשל, אור התורה. אומר שוב קהלת, חוכמת אדם תאיר פניו. אדם חכם הולך ואתה מקרין ממנו איזה אור. קשה למדוד אותו עם מכשירים כלשהם, אבל אתה רואה אדם שפניו מאירות, זה ביטוי די מקובל בשפה שלנו, פנים מאירות כסמל לשביעות רצון, לחוכמה מיוחדת, לידע גדול, ובמקום אחר, אומר ספר משלי, כי נר מצווה תורה אור. התורה נותנת אור. יש גם משחק מילים בין תורה לבין אור. אם נזכור שתורה בארמית זה אורייתא, אורייתא ואור זה היינו הך. התורה נותנת ללומד עיניים. אני חושב שהפעם שמעתי מישהו אומר שהתורה מתוקה. זה מתוק ללמוד את התורה. מקום אחר אומרים, זה מאיר את העיניים. כלומר, עיני אדם מאירות משום שהוא למד תורה. וזה המשמעות העיקרית של השימוש המטאפורי של חז"ל לגבי אור. כאשר נולד משה, מסופר כאשר הוא נולד משה, נאמר שאמו ראתה אותו כי טוב הוא, וצפנה אותו 3 חודשים. והמדרש מתקשה. וכי ראינו אם, בין יהודייה, בין לא יהודייה, שלא בטוחה שהבן שלה הוא תפארת הבריאה. מה זה ותראה אותו כי טוב הוא, ולכן צפנה אותו 3 ירחים? התשובה של המדרש, כאשר משה נולד, הבית נמלא אור. האור שבא יחד עם לידתו של משה, וזה אגב מוטיב ידוע בספרות העולם, שכאשר נולדת דמות גדולה, היא מביאה איתה איזה מין תאורה. זה גם ספרות יוון, גם ספרות אחרת. אורו של משה. ומה הראיה? נאמר אצל משה, ותראה אותו כי טוב הוא. סיפור הבריאה נאמר, וירא אלוהים את האור כי טוב. בשני המקומות כתוב כי טוב, משה כי טוב, האור כי טוב, וכאשר משה נולד, אור הבריאה נצנץ ממנו, וחז"ל מרבים לדבר על האור שמקרין מפניו של אדם. ועם עוד סיפור שאני מאוד מאוד אוהב אותו, זה על רבי אבאו. עברנו ממשה רבנו לרבי אבאו. מסופר, בתלמוד הירושלמי מסופר שרבי אבאו בא לטבריה. הוא לא היה איש טבריה, הוא היה איש קיסריה, הוא הגיע לטבריה. ראו אותו תלמידיו של רבי יוחנן, שהוא טבריאני, ורצו ואמרו לו, פניו מאירות. הם שמו לב שרבי אבאו, החכם הגדול, פניו מאירות. אמרו, בוודאי מצא אוצר. כי לפי התלמידים, מה הסיבה שאדם הולך מאושר? זכה בלוטו, זכה בפיס. לפי תפיסתם, רק זה יכול לגרום לאדם לראות מואר. יפה, מואר. אמר להם רבי יוחנן, למה אתם אומרים שפניו מאירים? אולי למד תורה חדשה? מניין לכם שזה לא אור פנימי שלו, אלא דבר שהוא למד? הזמין אותו אליו. כאשר מגיע אליו רבי אבאו, הוא ישר שואל אותו, איזה תורה למדת? הוא לא שואל אותו למה פניך מאירים, אלא ברור לו שאם פניו של אדם מאירים, זה משום שהוא למד תורה. ואז הוא מספר לו שלמד איזה משהו אחד חדש, ובאמת חוכמת אדם תאיר פניו. ואף שקשה לי להבין איך זה בא לידי ביטוי פיזי, אני בהחלט יכול להבין אנשים שאתה רואה, איך אמרת מואר.
כן, אתה הולך, אדם הולך והאור כאילו הילה סביבו. כן, במסורת הנוצרית מציירים תמיד את הקדוש עם הילה של אור, שמסמלת ודאי עם ההתגלות, קדושה. קדושה. כן, זה מין כאלו צלחת די... כן, אצל ישו היא תהיה מוצלבת, ואצל שאר הקדושים פשוט הילה של אור. כן, זה המאפיין של ההילה, יש לו הילה משלו. אבל ההילה הזו מסמלת קדושה מן הסתם. כן. כי גם אור מתקשר לקדושה ולחיי נצח הוא דבר מעין זה. אז פה במסורת היהודית, שאדם פניו מאירות, סימן שלמד תורה. לכן גם אנחנו כולם מכירים ושרים גם את והאר עינינו בתורתך. כן, התורה היא מאירת העיניים, ואנחנו חזרנו שוב לאור המטאפיזי הזה של תורה, אורה, הארת פנים וכיוצא בזה, וזה נפוץ הרבה יותר בספרות חז"ל מאשר האור הפיזי. נכון שהאור הפיזי מעניין, אבל מה נעשה איתו? אין לו שום משמעות רוחנית. כן. כאשר מעביר אותו למישור אחר, האור המטאפיזי, פתאום הוא מקבל משמעות אחרת, וחז"ל מאוד מאוד אוהבים לדבר על פנים מאירות, אדם מאיר, תורה מאירה וכיוצא בזה. כן, יש אין ספור ביטויים בעברית עם המילה אור, תמיד בקונוטציה חיובית, שלא לדבר על שמות, דיברת על הורים וילדים, כל כך הרבה שמות, אור, אורלי, יש לנו פה קרן, הילה, עשרות שמות עם ההקשר של חיים, כי אור זה חיים, ואין כמו לקרוא לילד בשם שמכיל את החיים. אולי האומן שהשמש שדיברת עליה היא סמל לחיים אצלו הוא וינסנט ואן גוך. ולפניו, 200 שנה קודם, רמברנדט ההולנדי, הוא באמת, אפילו הרב קוק הגדיר את האור אצל רמברנדט כהאור הכי קרוב לזיו השכינה. באמת אור ששמור לצדיקים, אור של קדושה. דווקא ראיתי תמונה של קרוואג'ו שם בספרד. גם אחד מאומני האור הגדולים. האור הדהים אותי. בסך הכל הבנתי שזה צבעים שהוא מרח על בד. נכון, נכון. והייתי בטוח שרימו אותנו ויש פה איזה קרן. ספוט, איזה זרקור. שזרקור, כל כך יפה. אז רמברנדט הכניס ככה לתולדות האומנות, בציורי הדיוקנאות שלו, את מה שאנחנו קוראים האור הפסיכולוגיסטי. הוא הדמויות, בעיקר הדיוקנאות של החכמים שהוא צייר, או של אנשים כאלה ואחרים, חלקם מהרובע היהודי, אמנם הוא לא היה יהודי, אבל הוא מאוד אהב את המודליסטים היהודים. מצד אחד אתה רואה בדיוקנאות האלה אור שמוטל עליהם, אותו אור שמאפשר לנו לראות, מייצר את המסה, את ההתגלות של המסה במרחב, אבל החוכמה של רמברנדט זה שהוא יודע לתאר גם את האור הפנימי. שכבות על גבי שכבות של צבע באיזה מתכונת מאוד מאוד סודית של רמברנדט, שבה הוא מצליח ליצור אור שיוצא מתוך הדמות ממש, היא בעצמה כמו איזה מקור אור בפנים. והרבה מאוד פעמים, בעיקר בתיאורים שיותר את אימא שלו, אתה יודע, הם קראו כל ערב פרק בתנ"ך, הפרוטסטנטים, אז הרבה פעמים היא מחזיקה את ספר התנ"ך, ומהתנ"ך גם בוקע אור. אתה ממש רואה עוד מקור אור שמאיר את הפנים שלה מתוך ספר התנ"ך. אז זה הערה במשמעות היותר עמוקה והרוחנית שלה, שבאמת רמברנדט הוא האשף בדבר הזה. עכשיו, אם אנחנו מדברים... אני מחכה לראות, תאמרי לי מה האור שמאחורינו. כן, זה לא רק מאחורינו, הקהל, מי שמכיר את המעבר המקורה במוזיאון ישראל, ומי שלא, אז באמת מוזמן לחוות את הכניסה הזו, מתוך 4 כניסות שיש למוזיאון ישראל, הכניסה הזו מייצרת איזו פריזמה מאוד מאוד מכוונת מקצועית מבחינת שינוע קהל במוזיאונים. התייעצו פה עם מומחה, ג'יימס קרפנטר, מומחה אמריקאי, לאיך משנעים קהל בתוך מוזיאונים. והבקשה הייתה ליצור מצב שהקהל נכנס להיכל המוזות, זה המקדש שלנו, מקדש המוזות, היכל האומנויות, שהוא יעבור איזושהי חוויה רוחנית, איזשהו ריטואל, איזשהו טקס, מהחנייה, מתחנת האוטובוס ועד לרמברנדט. איך עושים את זה? החליטו להזמין צייר, שיעשה ציור מותאם למנהרה הזו, שבקצה של האור. אוליאסון אליפור, הוא חי בין קופנהגן לברלין. איזה מין שם זה? אוליאסון אליפור הוא מאבא שלו, שהיה גם אומן, הוא מאיסלנד. יש לו הרבה מאוד זיכרונות ילדות מהאור באיסלנד. דיברת האם השטח הגיאוגרפי משפיע על תפיסת האור. אז באמת בסקנדינביה יש איזשהו אור אחר, מאשר בטח פה אצלנו בארץ. והנושא של אור מאוד מאוד העסיק אותו מאז שהוא ילד. הוא עומד ממש בצומת בין מדע ואומנות. מצד אחד ממש חוקר את האור, אל תוך החיים שלו בקופנהגן, ובסופו של דבר בסטודיו מאוד גדול שיש לו בברלין, יחד עם אדריכלים, מדענים, כל מיני אנשים מדיסציפלינות שונות, יש לו סטודיו בברלין, שבצורת עבודה אינטרדיסציפלינרית, עם הרבה מאוד אנשים, יש לו בערך 45 אנשים בסטודיו הזה, הם חוקרים. חוקרים בעיקר אור.
כשהזמינו אותו לתת את האור בקצה המנהרה הזו, לייצר איזשהו מצב שהצופה משאיר את הדאגות שלו שם באוטו, ולאט לאט מתקדם בתוך המרחב הזה, שהוא כולו אגב שחור ולבן, עם החלונות האטומים שקופים, לא של בית המקדש, אבל של המקדש לאומנויות, שמצד אחד אתם יכולים לראות את החלונות החלביים האלה, שמאפשרים לאור האמיתי, האור הטבעי, אור השמיים, אור השמש הישראלי, להאיר בעדינות, ככה, במשורה, את המרחב הזה, מתנגשים בקיר השחור, מצד שני, קצת כמו היכל הספר, כן, בני האור ובני החושך, על רצפה שחורה, שזה בכלל לא מובן מאליו. כל זה חלק מהיצירה שנמצאת מאחורינו, כן? אז אוליאסון אליפור לקח בחשבון במה שאנחנו קוראים סייט פסיפיק, יצירת אומנות שמותאמת לאדריכלות המסוימת, ויחד עם האור, שהוא החומר גלם של אדריכלים שמעצב את המסדרון הזה, הוא הביא לנו את היצירה הנפלאה הזו, שעשויה מ-360 בדים, בצורה הכי קלאסית. המספר משמעותי? כן, זה קצת, כמעט 360 נגיד, נעגל את זה ימים בשנה, וגם 360 מעלות. בעצם, יש פה 360 פסים, כמו איזה מין ספגטים כאלה, ציורים צרים. מעץ? זה בד, ממש בצורה הקלאסית של בד על עץ. אסור לגעת, נכון? אסור לגעת. אוי, אוי, אוי. ובהם הוא, בעבודת יד, הצליח להפיק את הצבעים מהאינפרה אדום לאולטרה סגול, בעצם את הספקטרום של קשת הצבעים, בראייה מאוד מאוד מדעית, עד כדי כך שבעצם אם אתה תסתכל על שני גוונים, תבחר לך נגיד שני כתומים שנמצאים פה מולך, אתה לא תראה בהבדל, נכון? אם תסתכל על שני פסים, מאוד מאוד קשה להבחין בהבדל. בשני רצופים אני לא רואה את ההבדל. בדיוק. רק אחרי 5 ננומטרים, זה המושג המדעי, האדם יכול להבחין בצבעים. המעברים הם מאוד מאוד הדרגתיים. עכשיו, אם אין לנו זמן מול הקהל ויחד, אבל אולי בהמשך, אפשר ממש לעשות דמיון מודרך, לשבת מול הקשת הזו, ולאט לאט... זה שם היצירה גם הקשת? יש פה פואנטה, אז אני עוד רגע... גם, תזכיר לי שאני לא אשכח לדבר על שם היצירה. אתה יכול ממש לראות איך הצהובים והכתומים באים קדימה, כי זה הטבע של הצבע הזה, הוא צבע שמתפרץ קדימה. הכחולים והסגולים הולכים אחורה, ובאמת נהיית לך קשת, ככה, מול הקהל, קשת תלת-ממדית. אתה כאילו נמצא למעלה, אולי אחד הצדיקים שם, שרואה את הקשת מלמעלה. עכשיו, בדרך כלל אוליאסון אליפור לא נותן כותרות ליצירות שלו, הם ללא כותרת, והם באמת בתפר הזה בין מדע ואומנות, והעוצמה של הקשת הזו היא ההשתקפות שלה על הרצפה, היא המשחק של הצללים שלה על הקירות פה. אבל פה בארץ באופן חריג ומיוחד, מאחר הוא עשה את זה במיוחד לרגל פתיחת מוזיאון ישראל מחדש אחרי ההתחדשות ב-2010, זה נעשה במיוחד, הוא נתן כותרת ליצירה, והכותרת והייתה הקשת. והנה הוא לקח את הפעולה הגשמית, הארצית, לפרוט את האור, ממש איך מציירים אור ואיך מפרקים אותו, למקום רוחני. והייתה הקשת, זה לוקח לברית, לנוח, זה נותן את הטעם התנ"כי פתאום לכל הקונטקסט הזה. אולי איזה ברית של המוזיאון עם הצופים שעולים פה במעבר המקורה, איזה חוזה, בואו, ברוכים הבאים למקום של אור, של צבע, אתם עכשיו תעלו פה במדרגות הנאות, ותראו אין סוף וריאציות של אומנים, איך לתאר אור, עם הכלים האלה, עם ארגז הכלים הזה של הפלטה האולטימטיבית של הצבעים שכל אומן יכול לשחק איתם. צבע הוא אור, הם צמד חמד בעולם שלנו. סתם שאלה שנקרא בראשי, איך נראה המקום הזה לפני שהשיפוט של 2010? אני כבר ממש שכחתי. היה פה אדמה, אנחנו במשך 2 היינו צריכים לסבול פה את רעש הקונגו שחפר, למעשה היה רק המעבר העליון, מעלה קרטר, שבסופו גם כן יש אור, וזאת תהיה היצירה הבאה שאנחנו נדבר, איך בעולם החיצוני, לא המקורה, מתחת לכיפת השמיים, גם כן הזמינו יצירה מאומן לתת לנו את האור בקצה המנהרה בדרך אל היכל המוזות. כך אמר, זו יצירה מאוד מרשימה, בייחוד אחרי שאני קצת טיפה יותר מבין על ההיסטוריה שלה, ובאמת, אני מביט על 2 רצופים, אני לא יכול לראות את ההבדל. השאלה אם יש איזה בעלי יצורים שיכולים לראות את ההבדל, זה מעניין. כן, בעלי חיים, אתה יודע ששור למשל הוא לא רואה אדום, הוא עיוור צבעים. אתה מנפנף לו בסמרטוט, הוא יכול להיות גם כחול מבחינה. מה עם בעלי חיים שרואים את ההבדל? כן, כל בעל חיים רואה משהו אחר בספקטרום, בין העיוור אדום לאולטרה סגול. ובני אדם די מוגבלים, ואגב, לאוליאסון אליפור יש מה להגיד על העניין הזה, של להזכיר לנו שהראייה שלנו מוגבלת, אנחנו לא באמת יכולים לראות את המציאות, אם יש דבר כזה, מציאות אמיתית. ומשפט אחרון, מאוד מאוד חשוב לאוליאסון אליפור, הצופה, החוויה. זאת אומרת, האור בלי האדם אין לו שום משמעות. הוא משחק פה באורות השונים, אלה שהוא
מדמה לנו בתעתוע, ואלה האמיתיים שנכנסים מהחלונות, כשהוא כל הזמן לוקח בחשבון איך זה פועל עלינו. אנחנו השחקן הראשי. אפשר לשאול שאלה של הדיוט? בוודאי. באמת. איך את יודעת שאני רואה את אותו אור אותו צבע שאת רואה? איך את יודעת שאני חווה את הכתום בדרך שאת חווה? אני יודעת שאנחנו לא חווים את זה אותו דבר. זה בדיוק העניין. אנחנו חווים את זה אחרת. בפרט שהרבה אומנים מדברים על זה, גם עולה אסון אליפור, גם קנדינסקי בזמנו דיבר על זה, שאדם שהוא מתבונן באור ובצבע או ביצירת אומנות, יש לו 3 תגובות. בהתחלה תגובה אופטית של ראייה, תגובה שנייה היא תגובה אסוציאטיבית. אני רואה צהוב, מזכיר לי לימון, אבל לך אולי זה יזכיר משהו אחר. והתגובה השלישית שאליה האומנים שואפים היא תגובה רוחנית, היא תגובה סימבולית. וזה תלוי תרבות, תלוי המון דברים. איזו אסוציאציה ולאיזה עולמות סימבוליים אתה לוקח צבע ואור, זה משהו בהחלט משתנה. זאת אומרת, אני לא יודעת איך אתה רואה, אני רק יודעת שאנחנו לא רואים אותו דבר. אוקיי? נחה דעתי בדבר הזה. אז נוכל להמשיך מן ההווה המורכב כל כך אל העתיד. אז כבר נגענו בעתיד. בנקודה אחת נגענו בעתיד, רמזתי לעתיד, כאשר דיברנו על אור הבריאה הקדום. הזכרנו שאת אור הבריאה הקדום, ההוא אלוהים גנז לעתיד. מבחינה זו יש פה מעגל סגור, האור שהיה הוא האור שיהיה. אבל כששאלנו את השאלה, למה צריך אור במשכן? הרי אלוהים לא זקוק לאור, כבר סיכמנו. נתנו תשובה אחת, שהתשובה היא משום שהוא, זה דרך שבו בני אדם יכולים לגמול לו על ידי העלאת הנרות, לזכור את הטובה שעשה איתנו במדבר. התשובה השנייה מדברת על עניין אחר. היא מזכירה את העובדה שאולי רמזת אליה, שעל פי תוכנית בניין בית המקדש, החלונות היו הפוך מן המקובל. החלונות היו צרים בתוך בית המקדש ורחבים כלפי חוץ. כלומר, האור זרם החוצה מתוך בית המקדש והתפזר בתוך כל העולם כולו. שקופים ואטומים. נכון. עשה חלונות צרות מבפנים ורחבות מבחוץ, כדי שהאור יוצא מבית המקדש, וגם עשה חלוני שקופים אטומים, מה שלא יהיה פירוש הבתים האלה, להודיעך שכולו אור, לא צריך אור. אז אם כך, אם אלוהים לא צריך אור, מדוע בכל זאת יש מנורה שמדליקים אותה כל הזמן וכו' וכו'. התשובה הראשונה כבר דיברנו. התשובה השנייה זה כדי להזכיר את אור הישועה, את אור הגאולה. אם אתם תדליקו נרות, לא משנה שאני זקוק לזה, אתם זקוקים לזה כתזכורת קבועה שיום אחד יבוא גם אור עתידי. והאור העתידי הזה זה אור הגאולה, ובואו נדבר רגע על האור העתיד הזה, שהוא למעשה חזרה על אור העבר. אחד הנביאים שמאוד אוהב להזכיר את הדברים לזה, הנביא ישעיהו. בכמה וכמה מקומות הוא משתמש בביטוי של האור, למשל הוא מספר לנו שלעתיד לבוא התהפכו האורות. והיה אור הלבנה יהיה כאור החמה, ואור החמה יהיה שבעתיים כאור 7 הימים. כלומר, באור השמש לעתיד לבוא, יהיה כמו אור הראשוני שנברא בבריאת העולם, ואילו אור הלבנה לא יהיה בכלל שמש וירח, לא יהיה גם חושך. לעתיד לבוא הכל אור, ואז אנחנו נהיה מוקפים אור מוארים כל הזמן, אומר הנביא ישעיהו, וגם מקום אחר, הוא אומר לעם ישראל, קומי אורי כי בא אורך, וכבוד השם עלייך זרח. אלוהים הוא האור, כבוד אלוהים מופיע, הוא מאיר. כל המושגים דתיים כמובן, אבל מתורגמים למושגים פיזיים של אור. כי הנה החושך יכסה ארץ, והערפל יכסה לאומים, ועלייך זרח כבוד, יזרח השם, וכבודו עלייך יראה. זה אור הגאולה. ועוד ביטוי אחד נביא ישעיהו, והלכו גויים לאורך ומלכים לנוגה זרחך. כלומר, עם ישראל יאיר, ארץ ישראל תאיר, אלוהים יאיר, מדובר על אור, ומיד נדבר על ירושלים מן הסתם, בהקשר הזה של אור. אבל כדי לדבר על ירושלים, אני רוצה להביא פירוש מעניין לחזון המפורסם של נביא ישעיהו בפרק ב', חזון אחרית הימים, שהוא חזון גאולתי מובהק. וכך אומר שם הנביא ישעיהו, הדבר אשר חזה ישעיהו בן אמוץ על יהודה וירושלים. ומי לא מכיר את המילים, ויהי באחרית הימים, נכון יהיה הר בית השם בראש הערים, ונישא מגבעות, ונהרו אליו כל הגויים. זו התפיסה שכבר דיברתי איתה עם אדולפו רויטמן לפני שבועיים, על כך שירושלים היא המקום הגבוה ביותר בעולם, וכל האנושות כולה לעתיד לבוא תנהר אל ירושלים. והלכו עמים רבים ואמרו, לכו ונעלה אל הר השם, אל בית אלוהי יעקב, ויורנו מדרכיו, ונלכה באורחותיו, כי מציון תצא תורה, ודבר השם מירושלים. אוהבים לצטט את זה מאוד, שהתורה יוצאת מציון, דבר השם יוצא מירושלים, ובסוף שפט בין הגויים, והוכיח לעמים רבים, וכיתתו חרבותם לעיתים, וחניתותיהם למזמרות,
מי לא מכיר את לא יישא גוי אל גוי חרב, ולא ילמדו עוד מלחמה? איזה חזון נפלא שאנחנו תמיד מתפללים ללא כל קשר למידת האמונה והדת שלנו, שכך אכן נגיע. מכל מקום צריך לשים לב שבין השאר כל אלה שעולים לירושלים אומרים נלל הר השם ויורנו מדרכיו, ויורנו, ילמד את דרכיו ונלכה באורחותיו, כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים. היינו יורה את התורה מציון. אבל מילה שדילגתי עליה אגב קריאה הייתה זו. מה קורה לעתיד לבוא? יהיה הר בית השם בראש הערים, ונהרו אליו כל הגויים. מה זה ונהרו? יש פה משמעות כפולה. יש אנשים נהרו במשמעות של נהר, כלומר זרימה אדירה, אבל נהור זה גם אור. כלומר מדובר פה גם באור. הנביא ישעיהו משחק פה, גם בדימוי למים וגם בדימוי לאור, משום שגם המים זה דימוי לתורה, דימוי קלאסי, אין תורה, אין מים אלא תורה, אוי קוצם ילכו למים, זה לא תורה, וגם אור. אז ונהרו אליו כל הגויים, אנחנו רואים את זה על המסך, ונהרו זה גם עניין של אור, תורה, כי מירושלים תצא תורה, וגם תורה זה אור. כך שכל נושא האור לעתיד לבוא יאפוף את ירושלים, ואני מתאר לעצמי שזה מעבר בהחלט טוב ליצירה שאיימת, הבטחת לנו שנגיע אליה. לגמרי. אז אם ניקח את הדימוי הזה של לעלות לירושלים, כן, גם במשמעות הרוחנית, בתוך העלייה לירושלים, אתה בגבעת רם, קריית הלאום, במרכז הגבעה הזו, מוזיאון ישראל, באמת ניסה לחשוב איזה מין אבן שואבת, איזה יצירת אומנות תעמוד ככה בפסגה של הגבעה הזו, בטבורו של ירושלים, ובקומה מעלינו, באמת אם אתה עומד בכניסה הראשית למוזיאון, אחרי שעלית את כל מעלה קרטר שהזכרתי קודם, אתה ממש רואה וחווה 360 מעלות את ירושלים סביבך. אם נכנסת דרך הכניסה של דגם ירושלים ימי בית שני, אז החוויה שלך עוד יותר מתעצמת, כי שם אתה רואה את ירושלים מלפני 2000 שנה, מוקף בירושלים של היום. אבל כאן, בסוף המעלה הזה, עם התחדשות המוזיאון, החליטו להזמין יצירת אומנות מהפסל ברמה הבינלאומית, אניש קפור, מיד אני אגיד עליו כמה מילים, לעשות איזושהי... זה מילה אחת או שתי מילים? אניש קפור? אניש קפור, זה שתי מילים. עבודה שגם תציין את הפתיחה המחודשת של המוזיאון, אבל בעיקר תהיה מחווה לטדי קולק, כן? שראש עיריית ירושלים הרבה מאוד שנים היה, ואחת הדמויות המשמעותיות בהקמת מוזיאון ישראל. ואז באמת אניש קפור חשב על האחריות האדירה שיש לו לעשות פסל, שהוא נהר של אנשים ייהנה מההילה והאור שהפסל הזה יקרין. וכמו שבמעבר המקורי יש לנו אור בקצה המנהרה, מעלינו ישנו פסל שהוא כל כולו בעצם השתקפויות של אור, תיאור של אור, גם כן מזריחה לשקיעה, לא כמו ידידנו ג'יימס טורל, אלא בטכניקה אחרת. אניש קפור, שאגב, אני לא מתחילה בדיחה, הוא יהודי, הודי ואנגלי. הוא נולד לאמא יהודייה, בת של חזן, מבגדד, שבגיל 1.5 שנה המשפחה שלה עברה להודו והיא חיה בהודו. אבא שלו הוא הינדו, והוא שואב השראות גם מההינדו וגם מהיהדות, ויצר את הפסל שהוא ככה דמוי שעון חול, כמו אולי לומר מוזיאון כאיזה קפסולת זמן, אבל הטוויסט או היצירתיות או החשיבה מחוץ לקופסה אצלו, זה שהפסל הזה עשוי מפלדת על חלד, הוא בעצם דמוי מראה, והתוכן שלו הוא האור. הירושלים שמקיפה אותו משתקפת בתוכו, אבל איכשהו יצר שם תעתוע בכימורים, שיש להם גם השפעה מהמזרח הרחוק, אני לא אכנס לזה כרגע, איזשהו תעתוע שכל חלק התחתון של הפסל הוא רק אור, שמיים, אפשר לראות אותו בזריחה ובשקיעה, הכל משתקף בצורה מדהימה, והחלק העליון הוא ירושלים של מעלה. יש איזה היפוך שהארצי, האדמה, האנשים, אנחנו משתקפים בהיפוך למעלה. והחלק התחתון הוא ירושלים, יש איזה ערבוב של ירושלים של מעלה וירושלים של מטה, כאשר באמת ברוח הקונספט של עתיד וגאולה, אני חושבת שזאת יצירה נהדרת לסיים איתה, משום שירושלים של מעלה, אחרי ביקור
בירושלים של מטה, ואחרי באמת שיהיה שלום וחזון אחרית הימים ותחובר לה יחדיו ירושלים, הפסל הזה יש בו איזו מידה מאוד גדולה של אופטימיות, מה שמתאים גם מאוד למסרים של אניש קפור, שמבקש באומנות שלו להראות את הצדדים הטובים, האופטימיים, כמו גאולה למשל. בניגוד לטוראל, זה יצירה חד פעמית, או יש לו גם כאלה בכל מקום ומקום? כזאת בדיוק יש אחת, אבל יש לו דומות מפלדת תלכלת. יש את הפסל המפורסם ביותר, הוא מכונה האפון בשיקגו, שהוא גם עשוי מפלדת תלכלת, אבל הוא אחר. כזה, עם השם הזה, הוא נקרא היפוך ירושלים, וגם בקרדיט כתוב מחווה לטדי קולק, אז הוא בהחלט יוצק לתוכו את כל מה שירושלים אומרת, מה שלא קיים בפסלים האחרים שלו. כן, בירושלים. את יודעת, את הזכרת שהוא קצת תרבות הינדית וקצת תרבות יהודית, גם משהו מאנגליה. אני חושב שעם החשיפה שלו לתרבות הנוצרית, הוא קיבל את הרעיון של ירושלים של מעלה. ירושלים של מעלה, ככל שאני יודע, זה מוטיב מאוד מרכזי דווקא בחשיבה של הנצרות הקדומה, שראתה את ירושלים הנוכחית כעיר פגומה, הרי צלבה את ישוע, עיר פגומה, עיר חטאה, אשר יום אחד תימחה מעל פני האדמה, ובמקומה תרד ממרומים עיר חדשה, שלמה, מוכנה, ירושלים של מעלה, שכבר ממתינה למעלה במרומים, והיא תרד כמו שהיא תהיה, והיא תהיה כאן במקום ירושלים של מטה. וכאשר את מביאה את הפסוק של עיר שחוברה לה יחדיו, הרבה רוצים לומר חוברה לה יחדיו, זה עיר ירושלים של מטה, ירושלים של מעלה, וזה כנראה לא. זה הרבה יותר מורכב מזה, אבל פה ביצירה הזאת של ירושלים של מעלה, יחד עם ירושלים של מטה, אולי יש פה גם השפעה מהכיוון הזה של המחשבה הנוצרית. זה בהחלט מעניין כמה דברים אפשר למצוא בתוך יצירה אחת. אז ראינו את החדר, ראינו את הקשת, ראינו את זה, זאת אומרת, זה פה שפע של דברים. מי שבוא למוזיאון יראה אותו עכשיו אחרת, אני מניח. אני גם לא חשבתי אף פעם שבכוונה עשו את זה בעלייה, כדי שנרגיש כאילו אנחנו עולים לאיזה מין מקדש. באמת, בימי שישי, שאנחנו נמצאים בהם, הציבור שמגיע הוא בדרך כלל ציבור שרואה את זה כמקדש הפרטי שלו. הוא לא רק לבית הכנסת בשבת, הוא בא לכאן ביום שישי כדי לחוות משהו מאוד מאוד רוחני. אבל הציבור הזה, בכל זאת, ניתן לו משהו ממה שכן קורה, למשל, בבית הכנסת בכל יום ויום, ואני רוצה רגע להרחיב בנושא החשוב של קריאת שמע. קריאת שמע היא דבר מרכזי בתפילה. בצד תפילת 18 יש קריאת שמע, וזה הגרעין העיקרי. והנה קריאת שמע היא למעשה ציטוט פסוקי מקרא. שמע ישראל ופסוקים אחרים. זה לא תפילה. איך הופכים פסוקי מקרא לתפילה? הרי בקריאת שמע אלוהים פונה אל בן האדם, כן? והוא אומר לא, או משה מדבר אל בני אדם. מתי מדבר אדם אל האלוהים? כבר בתקופה קדומה חייבו לומר ברכות לפני ואחרי קריאת שמע, כדי להפוך את הקריאה גם לתפילה אנושית. ויש ברכה אחת שנאמרת, שתי ברכות שנאמרות לפני, וברכה אחת שנאמרת בדרך כלל אחרי. בערב זה 2, נעזוב את העניין של הערב. 3 ברכות. ואנשים שהסתכלו ב3 הברכות האלה, ניסו לחפש מה קושר ביניהם. ומסתבר ששני דברים קושרים ביניהם וקשורים לנושא הזה שלנו. נושא אחד זה נושא האור. הברכה הראשונה מדברת על בריאת העולם. על אלוהים שמחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. כי על פי התפיסה הדתית, לא בטוח שהשמש תזרח מחר. זריחת השמש מחר זה חסד אלוהי שעושה עם האדם, ומחר תזרח השמש, משום שאלוהים מחדש בכל יום בטובו מעשה בראשית. הבריאה היא מתחדשת בכל יום. בברכה והעיסוק הזה בבריאה, בבריאה עצמה, שגם אחר כך עובר לפיוטים וכו', מסיים בבקשה של אור חדש על ציון תאיר, ונזכה כולנו במהרה לאורו. כלומר, בקשה לאור עתידי. בברכה הראשונה של קריאת שמע מדברים על אור העבר, ומיד עוברים לדבר על אור העתיד. מעניין מאוד שאחד מגדולי הפוסקים שלנו, הרב סעדיה גאון, אסר לומר את המילים אור חדש על ציון תאיר. ובאמת עדות המזרח לא אומרים אותו, רק אשכנזים. בשאלה מדוע הוא אסר, נכנס לשאלות, האם זה משהו אנטי-ישראלי, אנטי-ציוני או לא. בכל מקרה, הברכה הראשונה מדברת על 2 אורות, אור העבר ואור העתיד. הברכה השנייה מופיעה בתוך המשפט מוכר לכולנו, האר עינינו בתורתך. מדובר שם באור התורה, מדובר באור הבריאה בברכה הראשונה, הברכה השנייה מדברת על אור התורה, הברכה השלישית אוסרת על הגאולה, מדברת על גאולת ישראל לעתיד לבוא, כך שהברכות של קריאת שמע הם 3 אורים שונים, אור הבריאה, אור התורה ואור הגאולה. והיו פרשנים שראו כאן דבר קצת דומה, מתקשר לאור. העבר, הבריאה. ההווה, התורה. כלומר, ההתגלות בהר סיני ועתיד הגאולה. ועל 3 אלה עומדת המסורת היהודית לפי התפיסה הזאת. כלומר, אור מלווה את המסורת היהודית לאורך כל הדרך כולה,
כמו שליווה אותנו. לאורך כל הדרך כאן, היינו גם אצל רמברנדט וגם בוואן גוך ביקרנו כאן. מתאר לעצמי שיכולנו גם לדבר על אומנים מודרניים יותר, שגם הם, כלומר, אתה לא יכול להתחמק בנושא הזה של האור. גם הם עוסקים בנושא הזה של האור, ואני רוצה להודות לך קודם כל על הסיור האורי הזה, שהיה מאוד מאוד מרתק. וכרגיל, אם אנחנו מודים גם לכל מי שעבד איתנו כאן. הנה, כבר הזכרת את קרן הצלמת, נזכיר גם אחרים בהמשך הדרך, ואת המפיקים, ואת המאפרת, ואת אנשי האבטחה. גם הם יש להם חלק חשוב בדבר הזה, שלא לדבר על תמר שטמפר בית אביחי, דניאל השלו שהציג אותנו מהמוזיאון ישראל. יש הרבה מאוד מה לעשות, עוד האור רב, ואני מקווה שעוד נזכה לראות אורות רבים ואורות טובים גם בהמשך. אמן. אז אפשר לכבות את האור? אפשר לכבות את האור. תודה רבה.